פתאום? כן, היה 20, גובה 27. אנחנו בדרך אליהם. גובה דק. יש שם זוג, שימו לב שאילן יחד איתם. אילן משקרים אליך. יש אילן איתם, והם זוג. ספייק SA6. קרוב מדי. יש לי את ה-23 נעול, הוא מתקרב אליי 20 מייל, אני אתכונן לשגר. אנחנו מתכוננים לשגר על הגובה 21. יש גובה 11 מטוס. מי גובה 11 מטוס שלנו? יש שלנו. גובה 11 נכון, שלנו. צריך עזרה? בטווח טוב, פוקס 1. אני לוקח גובה 11 מטוס. שאחד מכם ילך אל הקרוב או שני ילך אל הרחוב? אני לוקח גובה 11. פוקס 1. פוקס 1. אני לוקח 050 למטוס גובה 11. אלון, אתה צריך להיות צדיק? לא הלך, משגר עוד אחד. הוא מתייחס אליי. נותן לזה פח. פוקס אחד נוסף. תהיה, אתם מתאמרים, מפתיע. איך תהיה כמובן? ספלאש, וואן. אנחנו מעל דמשק, אני שם לב. אני גובה 5.5 מטפס. כיוון? 070 מטפס. קופי, אני עכשיו מערב, אז אני לפני חזרה מזרח. בקר 114-60 מיילס באף שלנו. אז אתה הפלת אחד? בזימות 150. כן, עכשיו אני הורדתי אחד. כן, ראיתי, יפה מאוד. כשבאתי את המשהו להפסיק אותו, תשימו לב למה, יש שם מעמד פעיל. ניר, הפלנו את שניהם, שרים נקיים עצמם. קיבלתי, תמשיכו, פטרול באזור, תחזרו לאזור רמת גולן, תמשיכו פטרול כקריאה.